Alcohol and drug abuse are difficult, complex problems facing Israeli society. These problems occur in all segments of the population, even among children. We are here to change this situation. Israel is a multicultural state. We can adapt our programs to meet the needs of a specific target population. יש ילדים נגיד פה שהיו מתעסקים באלכוהול וסמים וכל מיני דברים כאלה, אז זה מציל אותם מבחוץ. כל מי שמתעסק פה בברקדנס והוא רציני בינינו, הוא נהנה מהחיים שלו. Prevention is at the heart of our activities. To maximize protection and minimize risk, we expose children and youth to a variety of meaningful programs to enable them to resist abusing alcohol and drugs. איך אפשר להצליח בחיים? שאלה פשוטה. אם כל השבוע תלמדו, תתאמנו, יבוא המבחן, אתם תצליחו. סליחה, אתה אמור להיות הלב של הקבוצה. תקחו אחריות, קצת ביטחון. זה התחיל כפרויקט של לאסוף נערים ברחוב, סמים, אלכוהול וזה. פעם ישבנו 4, 5, 6 שעות, בגינה סתם. אמרו לנו, אתם בסופו של דבר תגישו לנו הצגה. אנחנו פשוט מנסים לתת להם ערכים הנכונים בחיים. לתת להם כלים להבדיל בין טוב ורע. אנשים באים לפה פשוט עם מרץ שאין להם לאן להוציא אותו. מצאתי לעצמי מטרה בחיים. אחרי ההופעה הראשונה הרגשתי עילאי. בפנים אתה מרגיש פתאום פתוח יותר לעולם, פתאום שמח שאתה יכול פשוט לעשות כמעט כל דבר. הגיל הזה יש לו משהו להביע, להפגין. אני חושב שאנחנו בונים איזה מין מרחב פנימי לתלמידים האלה ללמוד, להרגיש, להתפתח ולראות שיש אור בקצה המנהרה. יום שישי מגיע ואנחנו שוב במועדון, מריצים את הביט ותופסים את המיקרופון. שעה ועוד שעה, הזמן עובר לאט מחוק. קוראים לי רחל מנטסנות ואני שייכת פה בלהקת מומנטום. שם אנחנו יכולים לבטא את עצמנו ודרך השירה. עצם אנשים פורקים את מה שיש להם בלב, אז זה קצת איפשהו משחרר. ואין את הכאוס הזה פנימי, אין את הקונפליקט הזה שיש בינם לבין ההורים או בינם לבין עצמם. במקום שילדים ייצאו בשעות המאוחרות, במקום זה אנחנו באים לפה ומבלים פה את שעות אחר הצהריים שלנו, ולא משוטטים ברחובות. השעה הגיעה, יוצאים מהבתים, כולם נאספים, גם הקטנים גם הגדולים, כולם את הידיים למעלה מרימים. To bring about real change, we intervene as early as kindergarten, imparting important life skills and social values in young children to develop their positive self-image. צריכים להסתכל על התאריך, אם הוא כבר עבר, אז לא יכולים כבר לשתות אותו. שיש שומן שבריא ושומן שלא בריא. הוא לא הפעיל שיקול דעת. אחר כך. אם תלכו איתי, אני אתן לך בובה. אז הם צריכים להגיד לא. יחס חברתי זה ילד שהמעשים שלו לא טובים. מדינת ישראל חייבת להבין, ואני חושב שגם הצליחה להבין, שכל שקל שמושקע במניעה חוסך כספים רבים לאחר מכן. התקבלתי ללימודים דרך הרשות למלחמה בסמים. אני סטודנטית לתואר ראשון בקרימינולוגיה בבית ברל. אני התחלתי לספר את הסיפור החיים שלי לפני סטודנטים. וזה מקום שאני רוצה שאנשים ידעו לפתוח את העיניים ולהסתכל ולראות קצת מעבר. לפני שמגיעים למקומות האלה, לפני שנהיים נרקומנים, לפני שנהיים עבריינים. התחלתי לצאת למועדונים, יוצאת לבלות כל ערב, הייתי שותה, הייתי מתמסטלת, לא רציתי להרגיש. זו פעילות של הרשות שהיא, אני מאמינה, אחד הדברים הכי חשובים. כי זה הדור הבא. ברגע שהרשות הושיטה לי יד כאדם, כמחור, לפני 23 שנה,
אני קיבלתי תקווה. צריך להבין שאתה מציל מכור, אתה לא מציל רק אותו. אתה מציל את המשפחה שלו, את הילדים שלו, את ההורים, את האחים. זה מעגל מאוד מאוד קרוב. זה לא רק תקווה שאני קיבלתי כאדם. ועל זה אני אסיר תודה כל יום שאני פה חלק מהמערכת וחלק מהרשות, שאני יכול לתת לאנשים את האפשרות ואת התקווה להציל את החיים שלהם. We particularly focus on young people, ages 18 to 24, especially soldiers, who are likely to go out on weekends and be exposed to alcohol and drug abuse. Enforcement is an essential component in the prevention of alcohol and drug abuse. So we lead the formulation of policy enforcement at the national level. אצלי בקבוצה כרגע יש 15 נערים בגילאי 13 עד 17 וחצי, נערים שאיבדו את הדרך, וזה בעצם איפשהו להחזיר אותם למסלול. לעשות דברים, לחשוב לפני. Real change requires hard work in the field. So we'll go anywhere, anytime, to deliver our message in a clear, direct, and personal way. אכפת לי מהשכונה, אכפת לי מהילדים, זה הילדים שלי. היום זה ילדים אחרים, אבל מחר זה הילדים שלנו. הייתי ברחובות 4.5 חודשים, וב4.5 חודשים האלה גם התחלתי לעשן סמים ולקחת כדורים. גם הציבור החרדי שלנו זקוק להרבה סיוע, כי בסך הכל יש נשירה מאוד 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 חזקה. דרך סדנאות שעברנו, עם כל מיני דמויות מפתח ברשות למלחמה בסמים, הגענו למצב שהתחלנו להכיר את השפה. אבל כשאתה כן מקבל את העזרה, ואתה מקבל את העידוד, ואתה מקבל הכל, אז הכל פתאום מתחיל להתהפך אחרת, לגמרי. אני לא חושבת ולא שמעתי שבאף מקום היה כזאת עבודה אינטנסיבית מהירה, תוך 3 חודשים להגיע למקום כזה שאני רואה את הבן שלי, קודם כל שמח, פורח. אחרי 25 שנות פעילות, נעשתה כברת דרך מאוד מוצלחת. היום ברוך השם עולים אלינו לרגל, כמעט מכל העולם. איך אמרו לי ממשרד החוץ, שכשם שפעם החקלאות הייתה השגרירה הטובה ביותר שלנו, היום אתם השגרירים הטובים. אין מחמאה גדולה מזו.